בסרטון זה אני רוצה להראות פיצ'ר של שיבוץ אוטומטי של העובדים, מבוסס בינה מלאכותית. ניכנס לכפתור הרביעי שיבוץ עובדים. מה שבעצם אנחנו נעשה פה, נלחץ על כפתור שיבוץ אוטומטי, נבחר את כמות העובדים שאנחנו רוצים שיהיו לנו בכל משמרת. אז אני רוצה שיהיה לי 2 עובדים בכל המשמרות. מה שהמערכת עושה, היא לוקחת את העובדים שרוצים להיות במשמרות, הם מקבלים את העדיפות הראשונה, ואחר כך משבצת בצורה רנדומלית את שאר העובדים. אז נלחץ על אישור, ונחכה. והנה אנחנו רואים ששובצו העובדים כ2 עובדים בכל משמרת.